אמר רון פונדק, דוקטור רון פונדק, שהוא היה האדריכל של הסכמי אוסלו, וכששאלו אותו באפריל 2014, זה הרי הביא מלחמה, לא שלום, כבר אז הבינו את זה. לא היה צריך את הנוח'בה של, של 2004, עשר שנים לפני הנוח'בה, לפני השביעי באוקטובר, כבר שאלו אותו, זה הרי הביא מלחמה, אז ענה בכנות רבה דוקטור רון פונדק, במשפט הבא, הוא אמר, אוסלו לא נועד להביא שלום. אז מה הוא נועד לעשות? אוסלו, אני ממשיך את הציטוט, מדויק, mm -hmm. אוסלו נועד לייצר ישראליזציה של המדינה במקום יהוד שלה. עכשיו ישראליזציה זה אומר להוציא את אלוהים מהעם שכל הזהות שלו היא הברית שלו עם אלוהים. אמרנו קודם שעמים נולדים מתוך החיבור למולדת. אז אם לא בארץ ישראל קם העם היהודי אז איפה הוא כן קם? הוא קם מתוך כריתת הברית בינו לבין הקדוש ברוך הוא. אתה בעצם אומר שהיהדות זה לא דת, אלא ברית. הברית, נכון? הברית הזאת שבין העם לבורא עולם, למלך מלכי המלכים, היא הזהות היהודית. ואין בלתה. ברגע שאתה מתכחש לברית הזאת, כעבור דור או שתיים אתה כבר נעלם. רק מי ששמר על הברית, זה גם ברית המילה באופן אישי, זה גם מה שנקרא קורבן, ברית קורבן הפסח, מה שנקרא היום ליל הסדר. גם הברית האישית וגם הברית הלאומית, הברית עם אלוהי ישראל, היא זו שמייצרת את הזהות היהודית ומבטיחה את נצחיותו. כמו שהאל הוא נצחי, ככה גם העם שבא בברית, בברית אימו הוא נצחי.